תגיד לי, אני צריך זה. גרסה של השעון, איפה יש? שמתי כבר על זה. מה זה? לא. איפה אתה אבל? באיזה נקודה בעולם? לא, אם הגעת תחנת דלק אתה בסדר. כן, כן, תחנת דלק קטנה כזאת של קיבוץ. אחד אני. סבבה. לא, אני לא רואה לך. אני לא... אני אצמאי צריך את זה. זה שפוע לי סגור. רק, אתה יודע, תגידי מה צריך לחלק לאן וגם צריך לשלוח לאן. כל הסטטיסטיקאים, כל האנשים יכולים סגור. בסדר?
עצמו, נביא חמישי לראשון לשני. כן. בסדר. זה, אבל... אלת? לפני שהיו פה משרדים, זה היה טוב. זה עכשיו כנראה אלת עיצומי. אתה רואה? זה עבודה, זה נכון? כן. טוב. נפגשת עם משה ויצים, והלכת את הצעת מחיר, והייתי א' להתפספס, ובלב אפילו לא הייתי. אני עכשיו חשוב לי לעקוד את זה, לא דוכן, וגם יכול להיות שחלק מהדברים אני אחזור את דברים שהם התקנו אותך, מחר והם עשו פגישה ראשונים פה ועל אני אומר לקחתי את זה, ומוסיפים כזה או אחר. לא יודע את כל הרקע של הסטטיסטיקה, אבל הקהילה בשנים האחרונות מעבר לבעיות טכניות בכלל הייתה ירידה בכל התחום הזה. תחילת הדרך זה שהאתר שנזרה וגם נושא רק לצורך העניין זה חלק מהעניין שהיה גם פחות קריטי גם למשוך את זה גם פחות קריטי תחילת הדרך הספקתי לעשות כל דבר לא הפצתי את זה, תראה גם זה מההיבט הזה שאתה מכיר אותו ובוא אתה בעצם מתפרץ לזה בתקופה כן קיים אצלנו רצון להחזיר חייב להגיד לך מהמקום המקצועי גם שיש לו תקופה וגם שיש שמנהלים לנו כל הזמן יש איזה משהו פעם מי שאני יכול אני עושה אם מישהו כבר שלח אבל אם זה הולך שעדו לפני 4-5 שנים עוד היינו מעלים שם, היינו עושים בגליל, איזשהו מחשב מרכז, והצלבות, תראה, בגליל לא ויתרת, בגלל שאני כבר 3-4 שנים האחרונות, כל בערב הראשון, בערב טובתים, בערב חודש, משחקים, לא. זה היה אבל כן? זה שלום, אני. אני יודע שהיה, אני זוכר שהיה, היה את האתר, היה אפשר לצאת. שם לך. בכל אופן, זה מאוד מאוד בהיבט של אמרתי, אתה מתפרץ את זה לתוכה, מצד אחד. מצד שני, אני לא יודע כמה אנשים חשפו אותך לזה, יכול להיות שאני מדבר, רגע, עוד לפני שאני חושף אותך למה שאני רוצה לחשוף אותך, גם העניין של השימוש של הדבר הזה הוא חשוב לנו
הצד החיובי. הצד המרכאות שלי, אני מאוד קוראים לכמה משהו בקיפול. אחדות היום זה לא מה שהיה פעם ברמת הכלכלית, לפחות בשנתיים שלוש האחרונות, והשנה הקרובה היא לא, לאור זה שאנחנו משתמשים, תקציב, ואנחנו חושבים, לצורך העניין אנחנו אפילו יודעים, היום יש לנו ארבע באמא, משרדים, אני יודעים גם גיל, אנחנו משרדים על משרד הספורט, ונותנים שירות במשרד החינוך, יכול להיות שזה ישתנה הרי בעוד חודש. בכל אופן, עושה תקציבי הוא בשם קצת, אבל עדיין, למרות כל הקיצוצים, אני רוצה לעשות את כל העברות, אני חושב לראות, א', אנחנו מתחילים לגייס סטרנס ואני לא, יש לי תוכנית BDI, פחות... זה הרבה על שאתה רוצה לפתח עם איזשהו בית ספר. דרך אגב, ברמה שלנו, אני לא יודע אם זה יחזיק מעט, יכול להיות שפה יכול להיות ויש כמה דברים שרציתי שנעבור שאני אביא קודם כל לחומר, וגם בעצם, וזו השורה היותר חשובה, שאני נפרוט את זה בצורה כזאת או אחרת, זה משהו יצא כאילו השמיים הם עבוד, אבל אז נגיע לשמיים... גם בפגישה, אז לא, אמרתי, אני מתנצל אם אני חוזר לדברים זה בסדר גמור, יש אפשר לקחת גם גוף חינוכי וגם גוף קהילתי בצד אחד, גם גוף ספורטי. יש לכם קהילה מאוד גדולה, אפשר לקחת את זה ובאמת להפוך את זה לבאמת סוכריה, כאילו לקחת, יש פה פלטפורמה של בתי הספר, הפלטפורמה של הספורט בבתי הספר, כאילו יש פירמידה כזאת, אתה יכול להגיע באמת השמיים, אמרת בצעדק, היית נכון, באמת, והבאתי להם כל מיני דוגמאות, גם לעשות עושים בארצות הברית, קולג'ים והייסקולס, וגם דברים שאנחנו פה חשבנו פה, עכשיו, זה לא חשב, לעשות אולפן פתוח, לא שיצאתי לעשות אולפן של ריגים בכל משחק, מצד אחד זה יכול להיות הרבה כסף. מצד שני, לא יודע, אולי יותר יש לנו קצת כל מיני לרתום העניין, ולהפוך את זה לאיזשהו קורס שנתי, שהכל עלויות על הבית ספר, ורק אותו בית ספר מפיק את זה, ואז יש חלות של אולי שמלווה, אבל זה באמת דברים שניים. כתוב מהדבר הזה לא שמתי כסף. אבל שוב, אפשר לקחת מפה חתיכה אחת, אפשר לקחת רק סטטיסטיקה, אפשר לקחת מדע, אפשר לקחת עם עוד ועוד ועוד. בעיניי, הנכון הוא באמת להתחיל ולהתחדש. אז בואו, קודם כל נתחיל שאני אבין יותר לעומק, ואני לא רואה פה חשיבה ועוד דבר צריכה להיות, ואחר כך אולי תעשה לי איזשהו תרגום, משהו יותר מודולרי, כדי לראות מה מתוך זה אני יכול או מסוגל. א', מבחינת אתר, ברמת התוכניות מסתכלים על זה, כיום יש לנו משהו, כלומר, השדרוג העיקרי שאמור להיות הוא איזו סטטיסטיקה. אני רק אגיד דבר אחד על האתר. תוכנת הסטטיסטיקה שאני מציע לך, יש לי כמה תוכנות סטטיסטיקה של הרגע, אחת של ליורית, אחת בישראלית, אחת בלבלית, אחת בלבוד. יש לי תוכנה אחת שאני מציע שהיא תוכנת שתי תוכניות. כי התוכנה היא משולבת עם האתר, זה לא שאני צריך להקים אותך. יש לי את האתר, לא נקראים את האתר. זה הקישור של הסטטיסטיקה בדף של הארגון? כן, אבל הוא מביא אותה, הוא מביא לאתר הזה. האתר הזה הוא אתר סטטיסטיקה. אפשר לפתח אותו ביותר, אבל הוא אתר סטטיסטיקה שלא דורש להתעסק לא ממנה ולא ממש לא. נראה לי בהתחלה, כי אני בונה דאטאבייס, אבל בכל מקרה אני בונה דאטאבייס של סטטיסטיקה. ושניהם גם הסטטיסטיקה וגם האתר משנים על אותו דאטאבייס באגן, ומפה אנשים לא יפתחו. אז עכשיו זה מוצא בדף. זאת אומרת, אתה קונה סטטיסטיקה, אתה מקבל לך מגזקה. הדבר היחיד שיצא כתבך זה להעביר לי, אם אני נכנס פה לקבוצה, לא נכנס פה סטטיסטיקה. הדבר היחיד זה שתכתב לי את הלוגוים של קבוצות, כדי שקצת יצא גם לא חייבים. הלוגוים של קבוצות. נכון. ובכל קבוצה לתת לי את רשימת השחקנים. כן, רשימת השחקנים.
שחקנים חמי. בסדר, אני נכנסתי לפגישה, אני אחזור אליך שאני אצא. רשימת שחקנים, או אתה רואה את כמו שדיבר על תמונות של השחקנים קצת. כן, תמונות זה גם... ואז ברגע שאתה משחק לי את זה, זהו. אתה אומר, זה לא משנה, ברגע שיש, אז זה יש. לכן זה נמצא ביחד. לא פירפתי את זה. אמרתי, האתר לזה, אתה מקבל פה אתר, סטטיסטיקה, מעניין, כל הזה. עכשיו, אפשר להוסיף פה גם פה. אני כאילו, התחום השני, אני אומר פה לצורך העניין, במרכאות, האם נגיד מצמצם פה משהו, אני לא יודע על משהו, אז זה משהו כזה. אני מחפש להוסיף, מה, ההצעה של 70,000 שקל, אני כבר אומר לך, 70,000 שקל שנתי אנחנו לא נעמוד. אחרי אני שואל, א', אם יש פה, אני פשוט ככה מדפדף בחלק מהדברים, אבל אתה בעצם אומר, זה בעצם, ברגע שאנחנו מתקשרים ברמת הסטטיסטיקה, זה בלתי, אתה קודם ביחד. תראה, יהיה לי פה כל מיני נושאים של התאמות, כרגע זה אתר שהוא כתובת של הלאומית, ויפתח לך כתובת שלך, והעיצוב, שוב, כל מה שאתה רואה מסביב, העיצוב שאנחנו בנינו לליגה, ועיצוב יראה אחרת, קצת, בגלל זה יהיה אותו אתר. אני יכול להגיד לך, 70,000 שקל מחליט לפחות העלות הראשונית של כל העצוב. אנחנו הולך לסכם של כמה שנים, אז זה לא יהיה עוד 70,000 שנה. זהו, אני פה עובר לפרקטיקה. קודם כל, יש לי, אני חושב שתדע, אנחנו מדברים על לפני 16 ואצלי בעניין בנות והיינו השנה לצורך העניין 24 כפות 20 בתי ספר. שנה הבאה מה אני אקדח לך על הרישיונות? 16 רישיונות, סתם, זה חשוב. הרישיונות אתה תקבל בלי... זה מצד אחד, מצד שני, ברמת ההיקף, ופה עוד פעם, זה חומר למחשבה, אנחנו עושים בין 3 ל-5 משחקים, אין פה, זה לא, כשאנחנו אומרים שנתיים, שנתי פה זה חודשיים, שזה 3 עד 4 משחקים בהם. אז פה אולי שווה לעשות חשיבה, בעצם מה זה כולל, כלומר זה בעצם האסמכתה להשתמש במשהו שאתה נותן. הרישיונות בתוכנה, אתם מכירים, אני לא שוב. בתוכנה, אני אתן לך כמה שאתה תצטרך. 16, אני רוצה לכתוב מה זה, אני אתן לך כמה שאתה תצטרך. אתה תמצא 30, אני אתן לך 30. לא בתוספת יותר, הדבר היחיד שיש כאן בנוסף, שוב, גם זה אני אספור. יש יותר מ-6 נראה של עוד הדרכות ועוד... לא, הדרכות דווקא, אני שאתה יודע מהמדריך אני דווקא, ועשיתי בדיוק 3 הדרכות לחבויות. צפון, בדרך כלל הלכתי לא מעלה לא חיפה, שרון ודרום. דרום אנחנו לא בראשון, אני עשיתי סביבו בתי ספר. ושרון זה התפסה, ברעננה נתניה. כלומר, מבחינת ההדרכות, יכול להיות, אני רוצה להעלות את זה יותר לפעמים, אני הולך לבעיות שאני מזהה פה. זה גם חשוב. יכול להיות שיש שווה להגדיל אולי בעוד הדרכה אחת. כתבתי לך בסוף שם, כן, לכל צוות שיוצא לך להגיע למה של הדרכות שתרצו. זה עוד עכשיו אני הולך לבעיות, ברמת העלויות אני הולך לבעיות. לי לצורך העניין 2 בעיות. אני חושב בבעיה אחת שהיא פשוט טכנית וקשה לי לראות בתור אחריכם פה זה נושא האופנים. היום במרבית בתי הספר אין תלוי אתה באמת רואה, אולי באורנים, יכול להיות שגם באורנים שנייה גורמי. מה? בסדר גם נמצא על האתר של הארגון. עכשיו אני רוצה לפוס לזה. אני רואה שהוא עושה את זה לפני שהוא. איפה? סתם, סתם, סתם.
אחת הבעיות שלנו, זה הלקות אלא מצד אחד, שאנחנו רוצים קהל, קהל חמישה, מצד אחד, אתה יודע. מצד שני, המנהלי קבוצות שלי פה זה לא, אני יודע, רז גל, הטוב ולרע, אבל זה מורה חינוך גופני. בחלק מהמקומות לצורך אני השנה בגמר לא היה לי סטטיסטיקה. בגמר בנת היה לי ספורסי, אבל לפני בתי ספר שלא ראשונים, תראו מול עדיין בעניין. לא ספורסי, אתה יודע איפה לא ספורסי, לא חטיבת השרון, ברחוב של 300 מטר, אין לו מחשב נייד, אין לו זה, ויתר על זה. גרבה גיא, הסטייל של עידן גביר, זאת הסטייל של הגליל העליון בצד של הבנות, אני לא ארחיב, הסטייל של אנטי. כלומר, לא כל בנות. בבנות זה ברמה של, זה שני דוגמאות, אנחנו לא עושים, אז לא אותי בשקל. לא טוב, יכול להיות שאם אני מעניין על בידן, יכול להיות שאני אמצא את הדרך, יכול חייבים הוא לא עושה מה. אני לא ליגה מצוין, אני לא יכול להתכנס. אני פה, אנחנו, בדברים האלה אנחנו על סוג של נקרא את הרדולת, כי אתה יכול להפעיל סנקציה או לעשות איזה משהו כזה, אבל תראה, אנחנו צריכים, אנחנו נעים באיזשהו, אז זה בעיה. לא, אבל אני רוצה כבר לענות לך על בעיה. אני עושה את הסטטיסטיקה. אתה אומר אם זה יהיה ברמת הבודד אנחנו נצטרך. עכשיו, מה המשמעות של כמה זה? יש שני משמעות. אחד זה עליי. מה קורה? אתה רוצה להביא כל המספרים שלנו שגרנו בלייב באתר. ומי שרוצה להתעדכן, נכנס עכשיו לאתר ומסתכל ורואה כל המספרים. זה המשמעות המיידית, החשובה. יש עוד משהו הרבה מבחינת התוכנה. כשאחרי המקומרים בלייב, אני להכין את הדאטה בייס בראש, והם מגיעים למקרה שבקליק אחד מורידים את הדאטה בייס אליהם, לוקחים את המשחק וזהו. אולי אתה יודע צריך להתקן את מספרי כופייה כי אני לא ידעתי, או פתאום נפתח לשחקן חדש שלא ידעת עליו, למרות שזה כמעט לא קורה, או שמות שופטים, אתה יודע, דברים הכי בסיסיים שיש. אז לזה אתה יכול להתגבר. התוכנה יכולה לעבוד, אחרי יכולים להגיע... זה בעיקר ברמת המוצר שאוקיי, לא יהיה לנו, אני לא יכול לשבת במשרד ולדעת מה קורה בראשון לציון, אבל... רגע, ובנוסף, עוד דבר, אם המשחק הוא לא בלייב, אז כמובן שאחרי שנגמר המשחק, כשהמשחק הוא במצב של משחק בלייב, כשנגמר המשחק, ברגע שזה כפור, עושים end game, זה כבר מעדכן את האתר, ובאתר כבר אני צריך לאשר את זה, או טעויות, או תקטות וכאלה, ואז מעדכן אותו. כאילו, זה ניגוד, זה לא מוליכה את הביקורת, ומוליכה סלים, וכל מה שצריך. אז במידה וזה לא... במידה וזה לא, אז הם צריכים אחר כך. הם צריכים לשלוח את הקובץ, ואז צריכים... מה קרה פעם קודם? לקח יותר זמן. אתה יכול להציג בדיוק על מצד אחד, דווקא זה שהם ילדים, היכולת הטכנית שלהם היא בדרך כלל. אבל רמת התחרות שלהם היא לא מספיק גבוהה. וזה נקודה אני... עכשיו עוד מטרידה אותי. אז אני רוצה להגיד לך שאתה לא תפור אותה די בקלות. א', יש לך כגוף, אתה יכול היום, כל המהפכה של הסלולרי, אתה יכול לקנות מודלים סלולריים שיהיו אצלך. מי, הצלם? אחר. איך הוא יכול לעשות מה? פיצול בין... איך הוא יכול לעשות את זה? זאת אומרת, אם אתה קונה לצורך 8 נטסטיקים, זה מה שאני עושה.
פעם בכפר, לא מפעם בארבע די, יש לי משקיע. זה עבר לי בראש. לא, אז אני אגיד לך, ככה אני עוד פעם אנחנו... לא, רגע, שנייה. הוצאה כספית נוספת. ברור, אבל זאת המספית שאני אומר, זה נקרא שגוף בונה, זה רוצה לבנות, שהוא לא יודע להגיד לך מספרים, אבל ב1,000 שקל בשנה, אתה מחסה את הדבר הזה, מקצה לקצה, אתה רואים, אין לך, אתה לא מסתמך על המגרש ולא שום דבר. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר, שזה אני לא יודע כמה אפשר לעשות ואי אפשר לעשות. היום, ככה אני עובד גם, עם הרבה חברה שם. כל מי שיש לו עובד לך. זה גם נצטרך לעשות מגרש. אז, אבל אתה יודע, אני אגיד בעיה, אני הולך למילואים שבוע, אבל אני כבר יודע שיש לי טוב קטן, אני יודע שאני אוכל להתחבר. תראה, אני, עוד פעם, במקומות... אבל מה שאתה אומר, בסופו של דבר, ברמה, אם בפועל הם עובדים, אז גם לאחר מכן, גם אם לצורך העניין, לצערנו, ולא נשלח שעתיים אחרי, או אפילו לא מים אחרי, בסופו של דבר, החיסרון הגדול זה הכללי או כמעט המיידית, לא נסכים ללייב. אבל אני אומר שוב, אני חושב שזה לב העניין. כן, אבל חלק ממה שבאתי לעשות זה לראות איך אנחנו, אתה שמת סולם של 12 שלבים, ואני לא רואה איך אנחנו רוצים, היינו איפשהו באמצע, ירדנו למטה, והיום צריך לעשות איזושהי פאוזה, לעשות או אני מקום שבעצם אם אני עולה איזה מדרגה 2-3 אני מדלג על כל החלק הזה גם בגלל שהוא באמת כבר בלגל גבוה, סטטיסטיקה למאמנים רגע, בואו נדבר איתך. ליגה, עמוד צפייה בווידאו, הכל זה דברים שהלוואי, אבל... רגע, אני רוצה לדבר איתך על שני דברים. קודם כל, על סטטיסטיקה למאמנים. אוקיי. כך זה כדבר. זה דוגמה. תראה, זאת בעצם מערכת שלנו, היא בעצם יודעת למשוך את הנתונים במערכת סטטיסטיקה רשמית ולהציג אותה במחשב שנמצא ברשת. את זה, הדבר הזה, אם אתה לוקח את החבילה הגדולה, אני יכול לתת לך בחינם, זה משחק מרכזי אחד. ואז, כל מה שאתה צריך לראות... מבחינתי... שודר, לא אכפת, באמת שלא אכפת. מבחינתי זה זניח. אני צריך לשלוח עכשיו בן אדם, שני לפטופים וכבלי רשת. ואז, זה איזשהו תשובה שאני יכול לתת לך בלי תוספת כסף. זה צריך לכלום TCP שם, אתה בצור בסך הכל אני מתחבר למערכת של הסטטיסטיקה. פה, כמובן, מה שהצגתי פה, בתמונות האלה, זה רץ באליפות אירופה לנוער. אז גם לכם? כן. מה זה פה בישראל או? אז זה בעצם, בנו גם עמדות כאלה יפות, זה אם אתה יכול, יש לך מישהו שיבנה את זה כן, למתג, ואם לא, אז עושים סוגים שולחן. ואני שם שתי טאבלטים כאלה, ומחשבי טאץ' כאלה. ונדבר על להמליץ. היה לי גם שמה בארץ שעושה את זה בצורה... עכשיו רגע, הנושא של הווידאו. בוא נדבר רגע על צילום של וידאו. זה מה שאתם עושים היום כשאני מנסה רואה את התוצאה שלי בספסל. לא בספסל, אתה רואה את התוצאה שלי באתר של הליגה. אבל אני בספסל רואה את הקליפ סיכום שלכם. לא, זה לא שלנו. כל מה שאני עושה, זה את הדבר הזה. אנחנו מעלים כאן בסוף העניין יש, אני חושב בבית לראות משחק כל לא בלייב. אך בדיעבד.
פלוס מיוט, אתה לתפוס דוגמא, ב-5,000 שקל למשחק, וואלה, אתה במשחק בלייב באתר. סתם דוגמה, נגיד אני, סתם עכשיו, עלה לי לראש, אני חצי גמר, יש לי 2 משחקים, אני, אחד אני משדר ישיר, השני אני משדר אותו ישיר באתר, ישיר באתר, וזה אומנם לא שירות טלוויזיה, זה מצלמה אחת. בסדר גמור. אני יכול לתת לך איזה גרפיקה, שיהיה לך לפחות את השעון. א' טוב לדעת, אתה יודע, גם אם לא נלך זה, פעם לפעם, שבכלל, לא יודע מה, מחזור ספציפי, אתה יודע, נגיד מחזור הכרעות, בגליל. בגליל זה מעולה, בגליל זה ממש מעולה, לעשות את זה בלילה בגליל. אז תרשום לך נעשה לנו עוד אחד, זה משחק, זה נהיה ספציפי שזה יהיה ספציפי. הדבר הזה, שוב, אם אנחנו משתמשים בריסורסים שלך, שבעצם זה אומר, אתה מעמיד את הצלם בצד האלה. עכשיו, זה לא צריך להקצות. אני אראה לך בו, שזה נקרא למשחק, בדיוק. משחק. סרט אחד מהצחקים של כמו בגליל. בגליל, זה מצא לי את הסרט. עכשיו, ממש לא, ממש משחקים, יכול לעשות סטארט, ממש ככה. לוקח במשחק, זה הכל ב-HD, הוא מקבל את הכל, הוא יכול או לצפות כאן, ואם יהיה כמו שעכשיו הוא מתחיל אז הוא יכול לצפות, אני יכול לדעת לשים את הלילה מחשב, ואחרי 10 דקות לראות אותו ב... עכשיו, זה משהו שעוד טוב, אם אתה... אם משהו שכל קצת, מצלמות, כל מיני אני חשבתי על הציוד שלי, נכנס פה כן מישהו. כאן, פה, תראה, אם כל הציוד שלך והכל שלך, רק לזה, בהחלט רק אני מעמיד לך את האתר, את השרת שלי והכל, ואני רק צריך לדאוג למישהו שיקבל את הסרטים אליי ויעלה אותם חזרה לאתר, אין בעיה, יש פה, בהחלט יש פה חלוק, זה קצת 30,000, אפשר לדבר בכיף. זה הכל פונקציה של באמת כמה אתה יכול לקחת את עצמך וזה מעניין אותך. הכתבי שטח, משהו דווקא מעניין אותי. טלפון נייד, פעילות זה, כתבי רעיונות, כל ציוד יעלה לאתר. הוא עושה את זה תחרות. אתה יודע, אני ישבתי כאן, התחלתי פייסבוק, לא רק זה, גם תחרות. אתה יכול לעשות פה אודישן. אתה רוצה לעשות אודישן לכתבים. עושים אודישנים השנה. לכתבים של שנה הבאה. שאנשים יתחילו לעלות לך כמו דברים. ממש תעשה איזה ריאליטי. והבתי ספר יצביעו בשביל מי הכתבים. ומה זה? יש פה המון דברים שאתה יכול... הסטורי גרון, מה זה אומר? זה מערכת שאנחנו פיתחנו. בימים האלה סגנו לפתח אותה. היא עוד לא... מה זאת אומרת? היא עבדה, אבל היא עוד לא עבדה בכל הענפים. מה היא עושה נגיד בכדורסל? אני אגיד לך מאיפה זה הגיע, ואז תבין. אנחנו מפתחים כל המקדים. המקדים אנחנו מפתחים בכל הענפים. שטות לא קניו. זה המערכת. יש שתי מערכות, יש את המערכת, יש לה אתר ניהול, ויש את המערכת הזאת, שהיא גם קשורה לאתר, היא צוות תלויים לאתר. בעצם מה שבאו לנו גם מעניין העבודה שיש שם המערכת מאוד כן, אני יודע, זה לא מערכת שלי, יש שם המון בעיות, בעיות גדולות עוד מה רואים? אנחנו רוצים שיהיה, מה צריך את זה? משחק כדורעף, גם משחק כדורסל, יש לו
מנוצל. לא. כן. כן. לא יודע, אני באמצע פגישה, סיפור עם דייגו בעוד שבועיים. אני לא יודע אם זה רציני או לא יודע אם זה... ביי. לא, ביי. עמרי, יש לך ב-182 בדי 10 במשחק של גליל יבנה, סבתי. אז הוא אומר, שכל מה שהוא עושה זה מרקן את התוצאה, הזמן, התוצאה, וקלעים, ובנוצר. עבירות. כן, סתם דוגמה גם בזה. כן. מה זה לא אמורה להקיף את כל המשחקים? איך נפעל סתם כל דוגמה, יש לי משחק במכבייה, יושב ומתנדב של המכבייה עם המערכת הזאת. יש סל, הוא כותב בכל ספק, הוא יכול לעלות לך כמה... לא, בסדר, הבנתי את זה. ובכדורעף, שאין לך קלעים ואין לך זה, זה רק תוצאה. זה כלום, תוצאה. באתלטיקה קלה, מקצה של 100 מטר, אנחנו מנסים את הזוכים עם הזמן שלו. לא יודע, לא יודע. יש מקצה של 100 מטר פרפר. לא יודע. וואלה. אם תיתן לי הגדרה של אם תרצה זה, וניסיתי לעשות את השינוי ההכרחי. זאת אומרת, לעשות, זה הרבה יותר קל איתם, בדרך כלל. כל המקצועות האלה, זה בסך הכל להזין בזמן. שם מקצה, שם זמן, מקצה, אתה צריך רק מקום, אתה צריך המערכת הזאת בעצם היא לא מערכת שהיא יושבת יחד עם אתה. לא כמו מערכת סטטיסטיקה שהיא כבר באוויר. אתה צריך להגיד לאן לשלוח את זה. יש לך אתר שלך, לשלוח לשלוח. אז המערכת הזאת, בעיניי, היא יכולה לענות לך על המון אירועים, אבל יש מלא אירועים שהם לא כדורסל, סתם שוב, כדוריית כדורעף כדורגל, או אליפות אתלטיקה. דווקא אצלנו זה גם יש למערכת שלנו, אני אומר שראיתי יומן בכדור בזה. העליתי את הדבר, יש לי אתר, יש לי... כל הזמן, כאילו, שמולי מהטלוויזיה, יושב לי המון מתמיד, כי השתדלה שם, אני רואה להם רואים תוצאות. לא ישבתי שם, וזה אתה לא אז זה בלי כובשים, אז כשנגמר לך, אז פה זה כשנגמר. אז אני יכול לתוך כמה משחק. גלעד!
נעשה את השיחה עם זיו, אני מקבל תמונה יותר ברורה. זה לא פנה לדביק של לא, איך לעשות זה לעשות, איתה פה. אני מניח שנלך לתורה ובתשלומי, מה שכן הולך, טוב, אני רוצה שתיכנס, אני קודם כל רוצה לראות כדורסל, קודם כל, יש כדורסל, אבל בכלל, כל הספורט, הכל, זה אחד הפרויקטים שלנו כאן, לעבוד ולקחת ולקחת את זה. אני חושב שזה גם, יש לזה פוטנציאל אדיר. ואז לא כלום, הפרצה הכי גדולה, זה באמת שזה לא מקבל את ה... אין לי מספיק כלים בשביל זה חוץ מסתכל דבר שלא מסתכל באתר, ולמזלי... רואי שרון? למזלי... בשביל אחד אין זו, אדוני. היום יש כמעט כל... אני נכנס לאתרים, אני ככה משרפת, בלי לעשות שום פעולת שיווק אמיתי, דרך אגב, הרעיון של גרף פייסבוק כבר לא עובד, לא נתחיל לדבר פעולה עובדה, לא עשיתי בזה איזשהו... תראה, אני שמבין, אנחנו... תגיד לי, אני מבין שאתה צריך... כן, אני פרץ לעוד... אבל רק דבר אחד אני רוצה להגיד. וככה זה ככה שירה. אוקיי. וגם מה שצריך, יכול להתקדם לדעת שצריך לשבת בשולחן של הרצאות, לעשות איזושהי פעילות במדרש, השחקן המצטיין שלו עובד, ולתת את זה. למתן רבים, לקחת את הדף, השאלה שיש לו עובד, למתן את הדברים האלה וכל המחקריות חשים אצלם. אחת הבעיות, אפרופו, הירידה לא של המותגות, זה בימים של שכר, הפוטנציאל השיווקי של הדברים האלה הוא תורה. ואז מה שקרה בימים שכאן כבר אנשים שכל המקום זה. מה שמוצא את הסיפור זה ילד אחד קטן שבא באים הילדים שלו. ושם זה התפוצץ, יכול להיות, ציונים, תבין, ההתאחדות פה בתי ספר כמה בשביל העמותה ציבורית, אנחנו חיצונית. היום, אנחנו תמיד דבר מתחת. זה מה שאתה רוצה שתגידו בחיים? שפעם, כרסיסים למשחקים. אחרי שבאים שחקנים מוסלמים בביתר ונוראים להם, מה תקופה להם? נתחיל בזה, חברים. זה לא שלך בכלל, זה הקו שלו, תעשה איתו מה שאתה רוצה, אתה יכול כדי תפוס אפילו או במהלך, מדרגה,
מדבר שם עם איזה בחור. נראה לי שהוא סיים, אבל לא סיים את המשחק. עמרי, סיימנו פה את המשחק, אפשר לעצור? כן. כן.